לפניכם שיטה שהיא ענף מהדרך של צופן התקווה, תחת הכותרת ניירת עם אמירה, הממקדת ובמילה ממתגת 1. פולדר דינמי, 2. כרטיס ביקור עם אמירה, 3. ריכוז של ניירת ממותגת. הצייר הבריטי דיוויד אוקני טען שאדם מתבונן בתמונה כשתי שניות ועובר לתמונה הבאה. כלומר, הראייה זוללת ויז'ואל ואף מגיעה לסובה. כנראה שמכאן הביטוי של חכמנו עין צרה. איך מעכבים את ריצתה של הראייה וגורמים לעכבה, שהרי כל עכבה לטובה, במיוחד שבעלי עניין משקיעים ממיטב כספם ובעצם מקבלים כרטיס ביקור המזכיר זיקוק הנפתח בשיאו וקווה לאחר שנייה, ובמקרה הטוב הופך הכרטיס ביקור לקיסם לשיניים. לשאלה זאת או לתשובה לשאלה הזאת יש 3 כללים. א', צריך ליצור תוכן היוצר עניין שיעודד לשמר את הניירת. ב', ויז'ואל, כלומר עיצוב או ציור אפילו אומנותי, המעורר את הדמיון, ואז הצופה הופך להיות שותף ליצירה, ולעיתים הוא אף משתף את סביבתו בנושא. וג', הטמעת התקווה בקופירייט ובוויז'ואל כגורם המניע לחיבור והצלחה. אנשי השם שחוו את החוויה שיצר עופר אלוני. ליוצר רב-תחומי שמורה זכות גדולה כאשר יצליח לעשות זאת. הרב הגאון שמחה הכהן קוק, זכר צדיק לברכה. עופר אלוני איש מופלא, אהוב וחשוב. הרב הגאון גדעון שניאור. מוזיאון שואה או תקווה הוא חוויה בלתי נשכחת. אני ממליץ לבקר בו. הרב הגאון אורי שרקי. עם ישראל הוא פסיפס מרהיב ומרתק, כך גם היצירה המשותפת, הקמפיין הדינמי. יצחק הרצוג, נשיא המדינה. אני לא צריך ללמד אותך. פרופסור ישראל גוטמן, לעופר. לעופר אלוני רעיון מדהים, יצירה יפה, כיף להיות חלק ממנה. נקווה שתמיד ניצור כולנו יחד, ונבין כולנו שאנחנו אחד באהבה. שרי אריסון. ליצירה המשותפת קמפיין דינמי, אות והוקרה לאחדות, רעות ושיתוף פעולה בהצלחה. פרופסור יעקב נאמן, זיכרונו לברכה. עופר המלא כרימון. האכפתיות והרגישות הולכות יחדיו עם השכל. פעולך לשימור ההיסטוריה עוד יכה גלים. עורך הדין יעקב ברי, מנכ"ל עם עובד. עופר, לדידי, אחד האנשים היצירתיים והמקוריים במדינה. ראיתי את עבודותיו ונשבתי בקסמן. סבר פלוצקרו.